שלום חברים, רציתי מאוד להמליץ לכם על הקורס של עמית בן-עטר, קורס שאישית מאוד עזר לי. אני אישית לפני הקורס, לפני שרכשתי, אז כאילו ניסיתי להפיק לבד ולנסות ללמוד את התוכנה לבד ומאוד הסתבכתי, ואחרי שרכשתי את הקורס אז הקורס הזה מאוד עזר לי, והיום כבר אני מפיק ואפילו מקליט אנשים. וגם אם אני מסתבך בכל מיני שאלות, איזה קבלים לקנות, מה לחבר מה, אני מדבר עם עמית, הוא מאוד עוזר לי, הוא אפילו גם מתקין לי דברים, ואני מאוד ממליץ עליו, מורה נהדר, והוא כאן בכל שעה לדבר איתו. הוא גם נותן לנו, הוא נותן לכם שעה להיפגש איתו אחד על אחד ו... לראות איך הוא עובד ולהסביר ולשאול שאלות, ואישית הוא מורה נהדר, ואני מאוד ממליץ על הקורס קיובס שלו, ושיהיה לכם בהצלחה חברים.